אבל נתחיל עם הרב קודם כל גילוי נאות לגבי שי פירון, אני אוהב אותו. אני אוהב אותו כאילו... אני חייב להגיד גילוי נאות שגם אני אוהב את שלכם, אז... אני אלך. גם העמותה שבראשה עומד הכל חינוך, שעושה בעיניי דברים מעולים, ואנחנו אפילו אולי נפיק איזה סרט ביחד על החינוך בישראל. ואנחנו איתך, כי אתם חולכים היום קו חדש, שמי שרואה אפליה במקום שבו אמור להתנהל חינוך, בית ספר וכדומה, יכול להתקשר אליכם ולקבל עזרה. נכון, ביחד עם אוניברסיטת חיפה, עם הפקולטה למשפטים ועוד שורה ארוכה של ארגונים חברתיים, אנחנו הגענו למסקנה לפני כשנה, ואני יכול גם להסתכל היום על נתונים ולומר דברים כואבים, שמערכת החינוך בישראל מתקיימת אפליה משלושה סוגים. הסוג הראשון מאפליה, כמה שקשה לי להוציא את המילה הזאת במדינה שלי, אפליה גזענית פשוטה, על רקע עדתי או דתי, דברים מן הסוג הזה. הסוג השני של אפליה זאת אפליה אסורה על רקע של הישגים לימודיים, מה שרובנו לא יודעים בכלל, שאין זכות לבית ספר להחליט שהוא לא מקבל ילד בגלל הישגיו הלימודיים. הורים חושבים שזה גזירת שמיים, שיש בית ספר שהוא נחשב בית ספר טוב יותר ובית ספר שהוא נחשב בית ספר פחות טוב. תפקידו של בית הספר הוא להביא את כל התלמידים להיות תלמידים טובים. אסור לא לקבל ילד בגלל ציונים? אסור לקבל ילד בגלל ציונים לא טובים לבית ספר. אסור לא לקבל ילד לבית ספר בגלל ציונים לא טובים. אין מצב כזה במדינת ישראל. כל ילד זכאי להיכנס לכל בית ספר עד סוף... אתה יודע, אפילו אני, למשל, שהלכתי... יש עוד כמה דברים שאנחנו לא יודעים. למשל, אתה לא יודע... קבלתי על תנאי, כן. למשל, אני אתן לכם עוד כמה דברים שאתה לא יודעים. אסור לבית ספר להכריח ילד לא להיות ב5 יחידות מתמטיקה. הוא מחויב לתת לילד לנסות. זכותו של בית הספר, אחרי שילד מנסה ולא מצליח, להגיד לו, שים לב גם למילים, תעבור קבוצה, לא תרד הקבצה. תעבור קבוצה, ועוד כהנה וכהנה. זה סוגיה שנייה. והסוגיה השלישית היא תשלומים פסולים במערכת שנחשבת, פועלת תחת חוק לימוד חובה חינם, וגובה מההורים באופן בלתי סביר בכל אורך הדרך, לכל אורך המערכת, גם בקהילות שונות, תשלומי הורים בלתי סבירים. והקו החם הזה בעצם תפקידו לאפשר להורים לפנות לקו ולקבל מקבוצה של עורכי דין, רובם עושים את זה פרו בונו, לסייע לכל אחד ואחד מההורים האלה, להגיע ב1 לספטמבר לבית ספר, כפי שהילד חולם כבר חודש ו3 שבועות, ולא למנוע ממנו את הזכות האלמנטרית ביותר, שהיא הזכות לחינוך. עכשיו, הקו הזה נפתח היום ב10 בבוקר, והמספר תכף אני מקווה יופיע כל הזמן, חברים, אל תורידו אותו, המספר צריך להופיע כל הזמן. אבל מה אפשר לעשות בפועל? כי אתה אומר, החוק אומר את הדברים האלה, המאוד טובים ומאוד חשובים. איזה סנקציה יש נגד בית ספר? קודם כל בוא נאמר עובדות. בשנה, אחרי שהיינו שותפים במסגרת הקו לחשיפת הסיפור של קבלת הילדים מהאתיופים מפתח תקווה, ואחר כך בסיפור עמנואל ועוד כאלה וכאלה, בשנה שעברה כשעשינו סיכום, גילינו שהיו לקו הזה במהלך שבועיים, חברים, שבועיים, קרוב ל900 פניות. מתוכם עורכי הדין הגיעו למסקנה ש870 פניות היו פניות מוצדקות, בעלי קבילות משפטית מוכחת. רוב הפניות הסתדרו בפניית עורכי דין, מה שנקרא שיטת מצליח. בית ספר אומר לא רוצה לקבל אותך, אבל ברגע שהוא מקבל מכתב מעורך דין הוא אומר וואלה, אתה יודע מה, תתקבל. פנייה אחת עדיין מתבררת בבג"ץ, טרם מסתיימה, והיה גם פרשה אחת שאני חייב לומר שילד היה שנה בבית. ילד היה שנה שלמה, ילדה... כי מה? כי בית הספר סירב לקבל את הילדה, בית ספר חרדי במקרה דנן, למרות שהפניות היו מכל הקהילות, כיוון שאימה של התלמידה התלבשה בחוסר צניעות מספק לדעת מנהל בית הספר. ואני רוצה להגיד לכם מה הפשרה, כי אני חושב שהפשרה תהיה מדהימה, למען צניעותה של הילדה והמשפחה. אז אני, איך אומרים, אני מקפיד על הקילומטרים ומשנה את הערים, בסדר? נגיד שילדה גרה ברחובות, בית הספר ברחובות סירב לקבל אותה, ועיריית רחובות מממנת את נסיעתה לירושלים בכל בוקר. כלומר, הנסיעה לירושלים זה עובדה, זה נכון, אני רק שיניתי את רחובות ברדיוס. זאת אומרת, זה היה הפתרון. אחרי שנה, ילדה הייתה בכיתה ט' כל השנה בבית, לא הלכה לבית ספר. אז אני חושב שיש פה איזשהו רעיון מאוד מאוד חשוב, כחלק מתיקון מוסרי של חברה. הזכות הבסיסית שכל ילד זכאי לחינוך, אלה הם דברים שאנחנו רוצים במוקד הזה לטפל בהם, ואנחנו... איך אמרה, זה לא יפה להגיד אנחנו מזמינים, כי זאת אמירה, אני מקווה שלא יפנו אלינו. אבל כל מי שיש לו בעיה שיתקשר. אני לא רוצה להבין שום עניין לה להתקבל או לא להתקבל. כי זה משהו שהוא מסורתי שנים. זאת אומרת, יש בתי ספר שאומרים, אנחנו רוצים תלמידים שהם ב-level מסוים. ואתה בא ואומר עכשיו פה, שזה לא חוקי. זאת אומרת, בשנה שעברה, גם בעקבות פעולת המוקד, מנהל בית ספר מסוים, בגבעתיים, שסירב לקבל תלמידים בגיל תיכון, היה לזה סדרת כתבות בעיתון הארץ, שסירב לקבל תלמידים לתיכון מתחת לממוצע מסוים, הושעה מתפקידו עד שהוא
הוא שינה את דרכו הרעה. מה לגבי בתי ספר כאילו עם... ייחודיים. ייחודיים, למשל בתי ספר לאמנויות, טוב, פה באמת, אני למשל נורא רוצה ללמוד מחול, ושפגאט זה לא בדיוק התחום שלי, אז אני מבין שבדברים שיש בהם תחומי התמחויות, אבל במקצועות הליבה של מתמטיקה, אנגלית, מדעים וכו', לבוא ולהגיד בתי ספר רגילים, לבוא ולהגיד לילד, עירייה שרוצה להגיד, לבית ספר הזה ילכו רק מי שיש לו 60 ממוצע, ולבית ספר הזה ילכו רק מי שיש לו 70, ולבית ספר מסוים ילכו מי שיש 80, זה אסור באיסור חמור. פשוט אסור, ורוב ההורים לא יודעים את זה. לא יודעים את זה, כי שיטת מצליח, יעבוד, ורוב ההורים באמת מסכימים לשלוח... עכשיו תקשיבו, זאת הסללה פסולה בעיקר מסיבה מוסרית, כי אין שום קשר בין משובת נעורים של ילד בכיתה ט' שלמד בחטיבת ביניים והגיע להישגים כאלה ואחרים, שפתאום הוא רוצה לתפוס את עצמו ופתאום הוא מגיע למסקנה שהוא רוצה להגיע להישגים. ההסללה הזאת בשלב כל כך מוקדם בחייו של אדם, אני יכול בדיעבד לתבוע לפני 30-40 שנה מה שעשו לי? אני חושב שכן, אבל לא בטוח שכדאי לנו כחברה, כי אני מניח שתקבל פיצויים מוגדלים ואז לא בטוח שתמשיך להגיש את התוכנית הנפלאה הזאת, אז אני מציע שלא תעשה את זה. בוא נדבר עוד משפט על תשלומי ההורים. אתה אומר, גם זה לא חוקי, אבל כולנו משלמים כבר שנים, כי זה... לא, כי כאילו נוצרה איזושהי מין תפיסה שהחינוך הציבורי לא ייתן לנו חינוך איכותי. ואז את או אני כהורה, אחראי לילד שלו, אז אנחנו אומרים, מה? אנחנו נעמוד מן הצד, ואז נכנס איזשהו מושג נפלא שנקרא תל"ן, שזה תגבור לימודים נוסף, שאומר לנו, בואו, אתם רוצים לחלק את הכיתה של הילד שלכם לפחות מ-40 ילדים? תשתתפו. זה רק 150 שקלים לשנה. אתם רוצים עוד שעה מתמטיקה, אתם רוצים עוד שעה יהדות, ואז זה מגיע אם אתה יכול להגיד לי איפה זה רק 700, אז אני מאוד מאוד אשמח. או לחילופין, למשל, שיש לך לומד בתיכון, אתה רוצה מגמת קולנוע, תוסיף כסף, אתה רוצה מגמת ארץ ישראל לסיורים, תוסיף כסף. בטיול השנתי. לא, זה תשלומי הורים, זה דבר שהוא מוחלט פעם בשנה על ידי ועדת החינוך של הכנסת. ישראל בעצם לא מפעילה חינוך חובה חינם. הדבר הזה הוא באוכרנו משום שהוא חלק מהדברים שמייצרים פער, ועוד לא נגענו בעובדה שאנחנו בין המדינות המובילות בעולם בשיעורים פרטיים לילד. בזה בכלל עוד לא נגענו, זאת סוגיה אחרת. זה נדבר אולי שבוע הבא. אתה תהיה פה עכשיו איתנו בשבועות הקרובים. אני רוצה עוד משפט אחד, מכאן אתה הולך לוועדת טרכטנברג, נכון? נכון. הולך לדון על מה, לספר להם מה צריך לעשות? כן, אנחנו חשבנו שככה נדבר בעיקר על העובדה שאני חושב שהמחאה העלתה מילה כל כך פשוטה, שהיא בעצם באופן מקרי שם של הצעת חוק שמתגלגלת בימים אלה במסדרונות הכנסת ואמורה לעלות בתחילת מושב החורף, והמילה היא אחריות המדינה לחינוך. כל כך פשוט, אחריות המדינה לחינוך. אנחנו נמצאים בתקופה שבה, אני לא יודע מי החלק שלי, זה הרשות המקומית, זה המחוז, זה המפקחים, זה רשת החינוך, יש פה כפילויות, ובעצם אחד הדברים שאני רוצה לדבר עליהם זה שהמדינה מחויבת לקחת אחריות על חינוך ציבורי, חינוך ציבורי איכותי. להוציא את זה מהרשויות, זה מה שאתה אומר? קודם כל להנהיג. דיברתם מקודם על מנהיגות פוליטית, בואו נדבר על מנהיגות חינוכית. שיהיה מנהיג, למי פונים? מי האדם שלוקח את המנהיגות על החינוך בישראל? היום יש ריבוי של סמכויות, ריבוי של כפיפויות, יש מקומות שבהם ראש הרשות המקומית עושה עבודה נהדרת, אבל תדעו לכם, למשל, עוד נתון שנדבר עליו באחד השבועות הקרובים, זה רק הפרומו, יש פערים של עד פי 16 בהקצאה.